אתם חושבים שאתם מגיעים לעוד סדנת פיסול, אבל לא. זאת החוויה הכי מטורפת שתהיו בה. בואו אחריי. מהרגע שעברתם את שער הכניסה, אתם נכנסים לאווירה אחרת, וברגע שתגיעו לסטודיו שבקצה השביל, שם מתחילה החוויה שלכם. מהרגע שהגעתם לסטודיו, פלייליסט ברקע שהכנתי בשבילכם, בבחירה שלכם, אתם לא צריכים לעצור בסדנה כדי לצלם כל רגע כאן, כי אני מצלמת את כל הסדנה, ובסופה שולחת לכם סרטון קצר מהחוויה הזו, שתשאר לכם ותזכיר לכם את הרגעים הכיפים שהיו לכם יחד כאן. דייט עם אימוש, דייט עם אבוש, פרלמנט בסטודיו לחברים וחברות, סדנה גיבוש עובדים, כימיה וחמר לזוגות. אתם לא מבינים איזה יצירות מטורפות אתם תכינו. אתם לא תאמינו בעזרת הטכניקות הפשוטות והקלות שפיתחתי. מרגע שנכנסתם לסטודיו, אתם בתוך בועה. זה רק אתם, אני והחמר. אז אם חיפשתם חוויה מיוחדת ולא רגילה, אני מחכה לכם בסטודיו.